שלום, אני פלג. באתי לדבר איתכם על עבודות בקרב בני נוער. בכתבה הבאה יוצגו שני סוגים של בני נוער, כאלה שרוצים לעבוד וכאלה שלא. צפייה מהנה. היי טל, מה קורה? היי, הכל בסדר. תגידי, יש סיבה מסוימת שבגללה את לא עובדת? כן, יש כמה סיבות. סיבה ראשונה זה שכאילו אני די עצלנית, אז אני לא רואה את עצמי עובדת כרגע. סיבה שנייה זה הלימודים, אני ממש רוצה להשקיע בהם כרגע, ואני יודעת שאם אני אעבוד, זה יפגע לי בציונים ובלימודים, ואני יודעת שכרגע כאילו האפשרויות שלנו זה מלצרות, שזו עבודה מאוד מאוד קשה ולא נראה לי אני אצליח בה, אני כזה לא אצליח עם הדברים שם, וגם זה עד שעות מאוחרות והכסף זה שכר מינימום, אז כרגע אני לא רואה את עצמי עובדת. אז איך את מממנת את עצמך? הרוב זה דרך ההורים, דרך המשפחה, סבא סבתא, וכן, הם בעצם מביאים לי את הכסף שאני צריכה, וכמובן שיש לי חסכונות שחסכתי אותם, וזהו. את מחשיבה את עצמך כבזבזנית? כן, בערך. בוא נגיד שאני הולכת לקניות כן, אני אקנה. את מרוצה מזה שאת לא עובדת, או שהיית רוצה למצוא עבודה? האמת שלאחרונה חשבתי על זה, ואני כן הייתי רוצה למצוא עבודה, והבעיה שאין הרבה אפשרויות, אבל אם הייתה אפשרות שהייתה מתאימה לי מבחינת כל מה שאמרתי מקודם, אז כן. תודה טל. בבקשה. היי זנה ועדן, מה נשמע? היי פלג. אז במה אתן עובדות? אנחנו עובדות במשרד פרסום, אנחנו בעיקרון מקבלות הודעות, ואז אנחנו פועלים לפי הוראות שמביאים לנו, ואנחנו מעלות, כאילו מוצר שיצא, אנחנו אומרים לפרסם אותו, אנחנו צריכים להעלות תמונות או סרטונים לאינסטגרם, לפייסבוק. ברשתות החברתיות. ואז אנחנו מקבלות על זה כאילו שכר בהתאם. מה היתרונות והחסרונות בעבודה שלכם? יש מלא יתרונות ויש מלא חסרונות. היתרונות זה שאנחנו כל הזמן מקבלות, כל מוצר שיוצא חדש, אנחנו מקבלות דוגמיות עליו לבית והכל. לוקחים אותנו לימי כיף, לצילומים, כל מיני דברים כאלה של מוצרים וכל זה. וזה כיף. והחסרונות זה זה פעם יש עבודה, אין כל הזמן, זה לא קבוע. אבל ככה כאילו אנחנו יכולות גם לשלב עוד עבודה עם זה. כן, זה כאילו עבודה מהצד. כן, זה כאילו פעם אנחנו עובדות וזה, יוצאות לקייף מקבלות על זה כסף. יש לכם דוגמה לאיזה פרויקט גדול שעשיתם בעבודה? לנעלי פאז, זה נעליים חדשות שבאו מארגנטינה. לקחו אותנו למתחם התחנה. הביאו לנו, כל אחד קיבל זוג נעליים כאלה. מיפרו אותנו, הלבישו אותנו, נתנו לנו שם כל מיני, כאילו עשו לנו יום כיף עם פיצות ולפרסומת שכאילו מייצגת את הנעליים האלה. יש גם פרויקט שעשינו על טיבול, על מין שניצלונים חדשים שיצאו להם. אנחנו קיבלנו לנו, כל אחד לבית קיבל מין צידנית כזאת, עם כל הדוגמיות של השניצלים האלה. עם חולצה כזאת, ואת ההוראות של מה שאנחנו צריכים לעשות כדי לפרסם את זה. פשוט צילמנו את זה והעלינו לזה, פרסמנו את המוצר, כאילו, זה היה מהדורה מוגבלת. אוקיי, תודה רבה. תודה לכם.